שלי היה פנטסטי, פשוט פנטסטי. בהתחלה נסענו לאיטליה, מזג האוויר היה נפלא, וראינו המון. ראינו כנסיות, ברומא כנסייה, בוונציה כנסייה, בוונציה כנסייה, כנסייה ועוד כנסייה, כנסייה עם שוויץ וכנסייה עם מגדלים, שני מגדלים. די, תפסנו את הפרינציפ! אבל היה פנטסטי. המדריכים היו מעולים, ממש מעל ומעבר. הם סיפרו כל דבר, כל פירור, כל אבן על הרצפה. כמה אפשר לדבר? השתגענו! אבל היה פנטסטי. האוטובוסים היו מעולים. היה מזג אוויר וחימום ומושבים נוחים, ונסענו וראינו נוף ועוד נוף ועוד נוף. בשוויץ היה נוף עם שדה ויער ופרה ובית עגול ואני לא זוכרת כבר. בלונדון ראינו קברט. לא, זה היה בצרפת. בלונדון היה מזג האוויר נפלא, ועשינו הרבה קניות, קנינו מגפיים ומעילים וחולצות, היה ממש יופי. והיינו במלון עם ארוחת בוקר ממש טיפ-טופ, אבל לא נותנים כלום, לא ביצה ולא סלט, רק טוסט עם ריבה. פעם ריבת שזיפים ופעם ריבת תוכמניות, ריבה ועוד ריבה. תנו לנו משהו כבר. אבל היה פנטסטי. הלכנו לסוכני נסיעות הכי יקרנים, ממש דיבר עלינו את החבילות טיור שלהם. הם ממש נותנים המון. בלונדון היינו במוזיאון של אומנות מצרית. אני צריכה ללכת ללונדון לראות את מצרים? אבל מה, היה פנטסטי. ונסענו וראינו המון, ונוף, וכנסיות, ואגם, והרסתם אותנו. עלינו וירדנו ועלינו, ונסענו מעל האדמה, מתחת לאדמה, בשוויץ, בצרפת, בלונדון. טיול כזה לא היה לי בחיים, ולא יהיה לי בחיי.